שילמתי 139 שקל, ככה. לא. If she's got water in her hand, you have to be careful because she'll scatter it at you. If she has Coca-Cola, then she'll make you into a black Christian. Became blessed. Don't come closer, Rabbi. מה את מצלמת לי? מה את לצלם אותי? אתה עד אנחנו הולכים עכשיו להגיש תלונה נגדו. תגישי. לא עשה לה כלום, מה קרה? מה הוא עשה לך? לא עשה לה כלום. אז היא לא צריכה לצלם. מחוצפת! לא עשה לה כלום. מחוצפת! לא מתביישת? ככה עושים לרב של הרב? Shame on you! Shame on you! העיניים שלך רעות! התראה! אדוני השוטר! מחוצפת! אדוני השוטר, הם תוקפים אותנו! אף אחד לא תוקף! אדוני השוטר, הם תוקפים אותנו! Shame on you! בושה לכם! הם תוקפים אותנו! זה הרב של הרב ככה עושים לו! איזה בושה לכם! תחזרו לגרמניה! בושה לכם! Shame on you! Go back to Jesus! Go to Jesus! He's dead, Rabbi. Let's go press charges because he did push This is the right. Shame on you! בושה! הרב של העיר! הרב של העיר! ככה דואגים לרב של הרב? מה לא אתה מתביישים! תתביישו תסתלקו מפה! תסתלקו מפה! תסתלקו מפה! יצעק על אדי שהבטיח לה שיהיה לה טוב, יצעק על אדי לאדי! You didn't see her face in court. Oh, that was good. Hey, ya left, go, get away from here. Get away from here, get away from here. לא מתביישים? ככה יהודה עושה לרב של הרב? בושה וחרפה! היא עזבה ליהודים לצעוק על הרב של הרב, ככה היא עושה.